ואז קיבלתי אומץ להרים טלפון לאלן גינטון, שהיא הייתה אוצרת מיתולוגית של מוזיאון תל אביב. היא אומרת, כן, אני כן מכירה את העבודה שלך. אמרתי לה, אבל אני כל פעם פונה, והיא אומרת, עבודה מעולה, לעולם לא אציג אותך. ואז שאלתי למה. בחטף יצא לה, כי את לא פוסט ציונית. ואיך ידע? כי באותה תקופה ציירתי את נופי הנגב. לכאורה אין פה שום אמירה ערכית, מאיפה כל הכעס? כי ציורי נוף הם בעצם מעבירים תחושה של זהות. חלקכם ודאי תהיתם מה זאת היצירה שנמצאת מאחוריי, ובשביל להכיר לכם גם את היצירה הזאת וגם את שאר היצירות של יונה לוי גרוסמן, הבאנו אותה בשביל לדבר על אמנות, פוליטיקה ומה שביניהם. שלום. שלום תמיר. אני רוצה קודם כל להודות לך. לא רק שהבאת אותי, אלא שפתחת את הפודקאסט שלך לקידום אמנים, שאיפשהו המערכת המוכרת במדינת ישראל והקובעת את התרבות הישראלית, שמה תקרת זכוכית מאוד גדולה ומאוד עבה ומאוד נמוכה לאותם אמנים, בין היתר בגלל שהם אומנים לאומיים, ציוניים, שלא מוותרים על האמירה שלהם. אבל איך זה ניכר? זאת אומרת, את חילוניה, לא בדיוק עושה יצירות, נקרא לזה, הכי מובנות, נגיד מה שפה מאחוריי, לא דווקא דבר ציוני, לאומי, שמאיים על מישהו. אתה תלמד עד כמה שמאיים שיהודים יוצרים יצירה שמדברת על שייכותם לארץ ישראל. בוא נתחיל ביצירה הזאת לדוגמה. היצירה הזאת שייכת לסדרה, אני עובדת בסדרות. סדרה בוא נשים אותה במלואה, כי באמת בפריים שלי רואים רק חלק קטן ממנה, אז אני אשים אותה ובינתיים את יכולה לספר על הסדרה. יש ככה, יש לי כמה סדרות, אני עובדת בסדרות. סדרת נופי הנגב. אני חיה בנגב, בעוטף עזה, ואני מציירת את המקום שבו אני חיה, הנגב. עכשיו, בתוך הסדרה הזאת של נופי הנגב, ב-2023 התחלתי לעבוד לא רק על הנופים הקרובים אליי, אלא גם על ים המלח. והציור הזה הוא בעצם שייך לסדרה הזאת של ים המלח. אחרי 7/10 קצת נעצרה לי היצירה, קצת קשה להתרכז, אבל אני מקווה שאני אחזור עם הזמן. והעוצרים או מי שאחראי נגיד על הממסד האומנותי מזהה את הדבר הזה, או יצירות נוספות כמו יצירה, יש שם יצירה שתלויה לא בפריים, היא כל כך גדולה, היצירה הזאת. כן. מזהים את זה כאיום? בוא אני אספר לך, אבל רציתי להתחיל בסרט שרציתי לספר עליו, ולמה גם הוא איום. הסרט כאן. הסרט כאן. אז אנחנו בעצם נשתול אותו בעריכה, נראה אותו עכשיו, 100%. אז אחרי שצפינו בסרט? אז אחרי שצפיתם בסרט, בעצם אני עוסקת בכמה תחומים. אני עוסקת בציור, בשירה ובווידאו ארט. והסרט הזה בעצם התחיל בזה שכתבתי שיר. השיר כאן. אחרי שכתבתי את השיר, החלטתי שלשיר הזה מגיע ציור. ואז ציירתי ציור שרואים בסרט כמתחיל. ציירתי את הציור, ועליו בעצם כתבתי את השיר שעומד כמצבה שעומדת וצופה אל פני מכתש רמון. ואחרי שגמרתי את הציור, החלטתי שמגיע לשיר הזה סרט. וכדי לעשות את הוידאו ארט, הלכתי ללמוד שנה במכללת ספיר וידאו ארט, בשביל הסרט הזה. אחר כך נוספו סרטים נוספים, אבל הסרט הזה, זה מה שעשיתי. עכשיו אנחנו נחזור למה זה מאיים, כי גם הסרט הזה הוא מאיים. בשנות ה-90, אולי אני אתחיל את הסיפור אחרת. בשנות ה-80 למדתי אומנות, אני למדתי סיעוד בהדסה ירושלים, פסיכולוגיה באוניברסיטת בר אילן,
ואיפשהו האומנות כל הזמן לא נתנה לי מנוח, כי תמיד ציירתי. ובשנות ה-80 יצאתי ללמוד אמנות, בתל אביב. ויצא לי, כמעט ולא פספסתי אף תערוכה במוזיאון תל אביב. כל התערוכות באותה תקופה בצורה אובססיבית עסקו בהתחלה בסכסוך הישראלי ערבי, אחר כך הסכסוך הפך לסכסוך ישראלי פלסטיני. בכל התערוכות האלה הציגו אומנים ערבים את הקשר שלהם לארץ ישראל, לאדמת ישראל, את הכיבוש הברוטלי, את חיילי צה"ל כקלגסים, ואומנים ישראלים כנגדם הציגו בדיוק את אותו הדבר, רק חוסר הקשר שלהם לארץ. איך מציגים חוסר קשר לארץ? מבחינה גרפית. כשאתה לא שייך למקום, וכשאתה קלגס, גם כתבו סביב זה, כך שזה פשוט שני הכיוונים, גם הערבים וגם היהודים בעצם כל הזמן דיברו על הכיבוש, הכניסו את התודעה הזאת. עכשיו, כך בחשבון, עכשיו מה שאני עשיתי, זה בעצם מגיעים לשם, מוזיאון תל אביב, כל ילדי תל אביב, מהגנים ועד בתי הספר, ומקבלים יום תרבות. אני הצטרפתי לא פעם להסבר של המדריכות, ומה שהבנתי, כשיצאתי מאותו היום תרבות הזה שהלכתי בעקבות הילדים, יצאתי מהמוזיאון עם תחושות אשם לקיומה של מדינת ישראל. עכשיו, באיזשהו שלב בשנות ה-90 החלטתי שאני מגישה, זאת אומרת שנים על גבי שנים שלחתי בקשות להראות שיזמינו אותי גם כן להציג, ולהציג גם אמירה אחרת של כן קשר של אומן ישראלי לארץ ישראל, ותמיד נדחיתי. באיזשהו שלב... מאיזה סיבות אבל? תמיד הסיבות מאוד יפות, אנחנו סגורים עם תערוכות, בעוד 3 שנים, תחזרי אלינו. לא דברים בוטים כמו רועי הורנשטיין, כי הוא הרי קיבל התסריט מהודק, נחמד, איפה המסר האנטי-מלחמתי? לא, בשום פנים ואופן, כל השנים זה היה מסר, אבל תחכי. בשנות ה-90 החלטתי שאני מוציאה קטלוג קטן, ושלחתי לכל מיני אנשים, 2 אחר כך קיבלתי טלפון, ממוטי עומר, פרופסור מוטי עומר, שהיה מנהל המוזיאון, והוא אמר לי כך, קודם כל אני זוכרת את זה כי זה היה יום עצמאות, הייתי בבית, החבר'ה היו על המנגל, ואני הכנתי את כל הדברים הנוספים, ומקבלת טלפון, מי מדבר? תנחש מי מדבר, אמרתי לו, אני לא יודעת, מדבר פרופסור מוטי עומר, והוא אמר, תשמעי, אני נתקלתי בקטלוג שלך, והעבודה שלך היא אסכולה ניו יורקית במיטבה, והייתה שיחה, נגמרה, ואז קיבלתי אומץ טלפון לאלן גינטון, שהיא הייתה אוצרת מיתולוגית של מוזיאון תל אביב, היא קבעה כל מה שנעשה במוזיאון מבחינת אומנות ישראלית, היא בנתה את האתוס התרבותי של מדינת ישראל, ואז היא אומרת, אמרתי מי מדברת, ואולי את לא מכירה אותי, היא אומרת כן, אני כן מכירה את העבודה שלך, אמרתי לה, אבל אני כל פעם פונה, והיא אומרת עבודה מעולה, לעולם לא אציג אותך, ואז שאלתי למה, בחטף יצא לה, כי את לא פוסט ציונית, עכשיו אני הייתי המומה, לא הבנתי מה זה, לא ידעתי מה זה פוסט ציונות. ואז יצאתי לחפש. ואיך ידע? את לא יודעת שאת לא פוסט ציונית? אני לא יודעת איך ידע, כי באותה תקופה ציירתי את נופי הנגב. אבל שוב, התמונות פה רצות, זה תמונות כאלה של מושב, קיבוץ, נופי ארץ ישראל. אתה יודע ש50 שנה, רק זה תמונות שמזכירות לי את הבית של סבא וסבתא, כי הם גרים במושב, אז כזה זה אדמה שמתייבשת,
וכל מיני קוצים כאלה נשארים שם, ובתור ילד אהבתי מאוד לשבור את האדמה הזאת, אחרי שהשלוליות מתייבשות. תשמע. לכאורה אין פה שום אמירה ערכית, מאיפה כל הכעס? אתה יודע כי ציורי נוף הם בעצם מעבירים תחושה של זהות. ואני מאוד רוצה להגיע איתך גם לקטע של עוצמת האומנות, כדי שתבין את הקטע, אבל ציורי נוף זה עניין של זהות, ו50 שנה האחרונה, האוצרים של ביאנלה ירושלים, עשו תערוכת נופים, נופי ארץ ישראל. מסתבר שתערוכת נופי ארץ ישראל כבר 50 שנה לא הייתה במדינת ישראל. כל העולם מציירים נופים. כל העולם מציגים במוזיאונים. עכשיו, לא שלא מציגים במוזיאון נופים, אבל לא של יהודים. מראים את הקשר הצומוד של הערבים לאדמת ישראל, לא של היהודים. והשנה? השנה הייתה ביאנלה. מה זה אומר? לא במוזיאון. מה זה ביאנלה? ביאנלה זה פעם בשנתיים עירייה מסוימת, אזור מסוים, עושה תערוכה שקשורה לנושא מסוים. השנה זה היה נוף, ונחמיה בועז היה עוצר, ולכן זה היה נוף. ואז גם היו יצירות שלך או יצירות בסגנון שלך? היו שתי יצירות שלי, כן. בתוך הביאנלה הזה, והיו יוצרים נוספים, יוצרים מעולים. אני מבין. אז בעצם יש פוליטיקה בתוך האומנות, שאצלך זה פוליטיקה, נקרא לזה לאומית, שורשית, ציונית, נושא ארץ ישראל? אני אף פעם לא חשבתי על לאומית, זאת אומרת, הכיוון שלי מבחינת לאן שאני חותרת, זה לא הולך, זאת אומרת, הכיוון הוא לא לאומית, עכשיו אני אצייר משהו לאומי וכן הלאה, לא. היציאה שלי בעצם מדברים שלמדתי בפסיכולוגיה, מדברים שרציתי לחקור אותם, רציתי להבין אותם, למה התפיסה שלנו לא מסתדרת. והסיפור כזה, מאוד עניין אותי הקטע הזה של חוסר היכולת שלנו, למשל יש את הדמות של הזקנה של בעיות תפיסת ראייה ותובנה של מה שאנחנו רואים. הזקנה והצעירה? הזקנה והצעירה, אנחנו יכולים לראות את הזקנה, אנחנו יכולים לראות את הצעירה, לא מסוגלים בשום פנים ואופן לראות את שתיהן ביחד. אנחנו יכולים לראות את הכד, אנחנו יכולים לראות את שתי הדמויות הפנים, אבל אנחנו לא מסוגלים לראות את שני הדברים ביחד. וכאשר חיפשתי להבין את הדברים האלה, כמובן הלכתי ואני קוראת הרבה מאוד ספרות, אולי פופולרית, מדע פופולרי, אני אוהבת פילוסופיה לקרוא, והגעתי, זה עזר לי, למשל שפינוזה עזר לי להבין, כאשר המציאות היא אין סוף ממדים, ואנחנו מצויים רק בשני ממדים, וגם בהם אנחנו מאוד מאוד מצומצמים, אז אנחנו באמת לא מסוגלים, זאת אומרת, לא מסוגלים להבין את הכל, את כל מה שנמצא מולנו. ולכן הגעתי למסקנה מה שחסר, זאת אומרת, אנחנו לא רק אבק מבחינת גודל במציאות האינסופית, אנחנו לא רק חיים פרק זמן מאוד מאוד קצר באין סוף הזמן, אנחנו לא מסוגלים להבין גם אין סוף, והכלי היחידי שיש לנו להבין אותו זה חשיבה ליניארית. זו הסיבה שאנחנו גם לא מסוגלים להבין את הדמות והרקע בו זמנית, כי החשיבה שלנו ליניארית, ואני אסביר את זה. אם אנחנו חושבים על, למשל, מנסים להבין חלל אינסופי, מה אנחנו עושים במחשבה? אנחנו מותחים קו אורך, קו רוחב, קו גובה, מקבלים חלל, וברגע שעשינו את זה, בעצם עשינו אותו סופי. את האינסוף לא הצלחנו להבין.
אנחנו מנסים להבין זמן אינסופי, אנחנו חושבים על העבר, על ההווה המתעתע, או האינסופי בעצם, ואנחנו חושבים על העתיד, אבל ברגע שעשינו את זה, הפכנו אותו לקווי, לליניארי, כאשר הזמן, אנחנו הפיזיקאים יכולים לספר לנו שהוא בדיוק כמו חלל. אז יצאתי מתוך הנחה שאנחנו בעצם, אחת המגבלות הכי קשות שלנו, זה בעצם חשיבה ליניארית. ואם זה כך, אם זה הסיפור שלנו, והחשיבה היא ליניארית, אז אני לוקחת את הקו, ואני מנסה בעזרתו לצייר אינסוף. איזה אינסוף אני יכולה לצייר? מה עומד מול עיניי סביבי איפה שאני נמצאת? הנופים? נופי הנגב. ואז אמרתי, אוקיי, אני מנתחת את כל נופי הנגב לפי קו. ולכן יצאו לי כל הציורים הגדולים. עכשיו, יש הפתעות תוך כדי עבודה, והנה יש לך פה עבודה אחת, שברגע שאני מציירת אותה כקו, היא מקבלת דווקא הקו, מייצר את התלת מימד. תחושת התלת מימד. אז העבודות שלי, זו הסיבה שבעצם ציירתי נופים. הלכתי לנופים יש לי סדרה ענקית של חולות, של דיונות, כאשר הדיונה מבחינתי זה משל. זה משל לאדם וחברה. יש לנו את הגרגיר הוא האדם, והדיונה זו החברה. עכשיו מה שקורה, שכל הגרגירים למעלה, אלה שעפים עם כל רוח קלה, הם אלה שבונים את המבנה היפה והמתעתע של הדיונה. בעוד שהמסה הגדולה, שהיא בעצם הדיונה, אף אחד לא רואה ואף אחד לא שומע אותה. רק אלה שעפים עם הרוח. אותם שומעים ואותם רואים, והם אלה שמעצבים את הדיונה. אז יש לי את הסדרה הזאת, יש לי סדרה ענקית שאני קוראת לה, עם הרבה מאוד שלוחות, תת סדרה שאני קוראת לה, החול יכסה את הכל. זאת אומרת, שוב, מבחינת הזמן, האדם הוא אפס, והחול, הטבע בעצם, בסופו של דבר מתגבר על הכל. אז יש לי, אני לוקחת, הנה פה, הנה תשאיר את ההיא, את הלוויה בדיוק, יש לי את הדיונה הזאת הגדולה של החול, ויש לי את הלוויה שאותה לקחתי ציטוט מתבליט אשורי, ויצרתי. עכשיו אני לוקחת תרבויות שהיו בארץ ישראל, ואני כאילו מכסה ברמת הציור, אני מכסה את העבודות האלה בחול, החול יכסה את הכל. אז יש לי עבודה כזאת של ציטטות, ויש לי עבודה שאני לוקחת רעפים, יש לי סדרה מאוד גדולה שאני קוראת לה. פה יש ציטטות? פה יש ציטטות, זה שייך שוב לסדרה שאני קוראת לה, זיכרון הצעקה האחרונה ישמור מזו האחרונה. ואני משתמשת צבעים תעשייתיים וצבעי שמן, ויש פה כמובן ציטטות מדברים נוספים. אז יש סדרה כזאת של אדם הנשפך על פני החול התמים. בלי קשר ל7 לאוקטובר. בלי קשר ל7 לאוקטובר, אבל העבודות למרות שהן בעבר. גם פה יש דם. כן, יש לי סדרה מאוד גדולה, שהיא בעצם, גם פה יש. גם פה זה בכלל. גם פה זה העבודה היא. שנייה, אני רוצה רגע להריץ, גם פה בדיונה הזאת עם העיכולים. פה יש בדיונה עם העיכולים, יש פה את חלקי רעפים ששמתי, שזה חלקי רעפים שהם בעצם מספרים שפה היה אדם, פה פעם היו בני אדם, כי הסדרה הזאת בעצם יצרתי אותה על פי האמירה, גלי החול יחסו אותי גלים גלים, גרגירי החול יחסו אותי גלים גלים,
בחיי ובמותי. זאת אומרת, לקחתי חומרים של הנגב, את הרעפים, ושברים, ישנה עבודה אחרת שהצבתי, כפות רגליים מרעפים, וזה הסיפור שהחול מכסה בסופו של דבר את הכל. בוא ננסה אבל באמת להבין רגע אז יש אמנות בפוליטיקה ויש פוליטיקה כאומנות. כן, אוקיי. את אומרת שלא ניסית לעשות פוליטיקה, פשוט ניסית להעביר את עצמך, את המסר שלך, את הנופים שאת חובה ביום יום, לגעת בכל מיני סוגיות שהן חלקן פילוסופיות, אבל בסופו של דבר כן ידעת להבין את האמירה של אותה אוצרת של אלן, נכון? כי את לא פוסט ציונית, אז אנחנו לא נציג אותך, אז אני מניח שהתחלת לחקור ואולי התחלת לעשות אמנות יותר מודעת. לא, זאת אומרת, מודעת כן, אבל בשום פנים ואופן לא מתיישרת עם הצרכים שלה, כי לי יש... לא, שאלה ודאי שלא, אבל... כן. היא מודעת, כי היא מודעת יותר לדברים שחשובים לי כאומן, וחשוב לי להביע את ההסתכלות הפילוסופית שלי, חשוב לי להביע את האמירה שלי, חשוב לי להביע את הטכניקה שלי, חשוב לי להביע את הקשר שלי לדברים שאני עושה. זה הדברים החשובים. אחר כך איך שמישהו רוצה לפרש, זה סיפור שלו, זה בעיה שלו. וכן, אני כן נמצאת במאבק מאוד רציני, לשמחתי הרבה, היום אני כבר לא לבד. כיוון שא' יש אומנים נוספים. ב' עדיין עוד לא למדו, אבל צריכים ללמוד ערוצי תקשורת שצריכים לחשוף ולקדם את האומנים שלנו. ערוצי תקשורת מהצד השני. אני אגיד את זה שוב. ערוצי תקשורת מהצד השני מקדמים משהו? ערוצי התקשורת מהצד השני מקדמים מאוד את היצירה של השמאל, של חוסר הקשר לארץ ישראל, כי אני כמעט לא רואה אומנות ב-12, 13, 11, איפה רואים אומנות? א', יש ככה, יש תוכניות, קשה לי להגיד לך, אבל יש תוכניות אומנות ויש תוכניות, ויש מוזיאונים ומספרים, ואפילו ברשת ב' מדברים, יש כאן תרבות, יש ערוץ שלם שמדבר על כאן תרבות, שמופיע כל הזמן, אני שומעת כל הזמן, אני שומעת את גול פינטו, מראיין אומנים בלי סוף, ולא רק זה, אלא חס וחלילה איזשהו אומן מהשמאל שהאמירה שלו שאיפשהו נדחה, או שהוא מרגיש שדחו אותו בגלל האמירה שלו. מדברים על זה ומפמפמים בכל מקום. אתה אף פעם לא שומע איך נדחים אומנים מהימין, כיוון שאף אחד לא מדבר על זה. ואולי הגיע הזמן שגם ערוץ 14 ייקח על עצמו לדבר, לפרסם את היצירה. עכשיו, למה זה חשוב? אני אתן לך דוגמה, אוקיי? אתה פותח עיתון אמצע, בעמוד האמצע שלו. יש שם 5 דעות, ויש שם קריקטורה, נכון? כשאתה פותח, מה אתה תופס מיד? איזה מסר אתה תופס מיד? אין ספק. אין ספק, נכון? אתה קורא אחר כך את כל הדעות, אתה סוגר את העיתון, אחרי חודש ישאלו אותך, מה אתה זוכר ממה שפתחת? גם אין ספק. יזכרו את המסר שעבר בקריקטורה. עכשיו, למה זה חשוב? כי אומנות, מה שמאוד מיוחד באומנות, זה שאומנות היא שפת התת מודע. לכן אתה תופס מהר מאוד את הקריקטורה, ואתה גם זוכר אותה, כי זה נטמע אצלך, זו אוטוסטרדה. זו אוטוסטרדה ואומנות, ולכן גם אומנות משמשת ככלי בהנדסת תודעת המונים. הימין איפשהו פספס, הוא לא מבין את זה.
השמאל לאט לאט בנה תחילת ההפיכה של הציבור שלנו מהימין, הרי מפא"י בזמנו הייתה ימנית, הלוואי וכולם היו היום מפא"י. שמפא"י הפכה להיות למה שהיא היום, הכל התחיל במוזיאונים. ילדי ישראל, ילדי המרכז, ביקרו בשנות ה-80 במוזיאון תל אביב. והם יצאו מהמוזיאון גם בלי שהבינו במה מדובר, הם יצאו בדיוק כמו שאני יצאתי. עם תחושת אשמה. עם תחושת אשמה. שחי פה עם, היהודים חזרו לארצם ולא התחשבו בעם שהיה קיים פה. בלי להבין שזה סיפור אחר לגמרי. היה ברור מאליו שהדור הבא של הילדים שסופגים את המידע הזה דרך אומנות, כי שם זה הרבה יותר אינטנסיבי והרבה יותר מעמיק מאשר לספר ברציו, כי רציו יש לו גם, לרציו יש הגנות. כשאתה מדבר עם בן אדם ואתה מרצה לו, אז יש לך ידע משלך ואתה מסווג, ממיין מה לקבל ומה לא לקבל. כשאתה מגיע לספוג אומנות, אתה בא לשמוע זמר, אתה בא לשמוע תיאטרון, אתה מסתכל בסרט, אתה נמצא בגלריה או במוזיאון, אתה מגיע ליהנות, אתה מגיע בלי הגנות. והכל חודר באוטוסטרדה, במיידי, לתוך התובנות ומעצב את התודעה שלך. והשמאל מבין את זה, מאז ומתמיד הוא הבין את זה, את העוצמה של האומנות. הימין בשום פנים ואופן, גם היום כשאני מדברת עם לקח לי המון זמן לדבר עם שרת התרבות בזמנו, לא מירי רגב, שהייתה לימור לבנת, לא מבינים את הנקודה הזאת, שאומנות היא כלי מאוד מאוד חזק בעיצוב התודעה הציבורית. אז דרך מי שהבין את זה דרך סיפור, אני רגע אשלוף פה את הספר, וכמובן עמוס עוז. האמת היא שאני כבר לא זוכרת, קראתי את הספר, לא זוכרת בדיוק את כל הפרטים ואת הנקודות שהוא דיבר. לא, אני רק אומר, עמוס עוז לאורך כל הקריירה שלו דיבר תמיד על זה שיש איזה עם מדוכא, והעם המדוכא הזה, אנחנו לא היינו מספיק רגישים אליו, וגזלנו לו את האדמה, והאמת גם התמונה שהוא בחר, פה לשים בכריכה, האמת יש שתי כריכות. נכון, רק זה בעצם עמוס עוז. כן, כן. יש לו אבא ואמא, האמא נפרדת מהילד, כי היא נפטרת בגיל מאוד מוקדם, ואז האבא שולח אותו לקיבוץ, אבל עמוס עוז היה ממש אומן בהנדסת תודעה. כן, אבל עמוס עוז שוב יצא מתוך הנחה, כי זה מה שלימדו אותו בקיבוץ, שאנחנו הגענו לפה וכבשנו, זו התמונה שאני חושב שיש על המהדורה החדשה של הספר, שזה עמוס, והוא יותר קרוב לאמא, שוב הבחירה פה היא לא מקרית, והאבא שם בצד יותר. תשמע, באומנות, למשל, מי משתמש הכי הרבה בתובנות האלה של האומנות? משרדי פרסום. האומנות מדברת, תשמע, האומנות מדברת על ידי קו, על ידי פסיק, על ידי הגברת הטון, על ידי הנמכה, על ידי לחש, אתה לא שם לב איך זה חודר אליך. אתה לא שם איך זה חודר, מספיק קו מסוים, או זווית מסוימת של קו, או צבע מסוים. הנה, גם פה בפריים, אמרו לי, למה שמת את הרטל באמצע, הוא היה מתבולל, זה... יש לו במה, שמתי אותו באמצע. יכול להיות שאני לא התכוונתי, יכול להיות שכן, אבל אנשים ישר קולטים את ה... תראה, אתה עשית בצורה לא מודעת.
קצת, לא, עשיתי מודעת. כן, אבל אינטואיטיבית, בדיוק כמו שאני כתבתי את השיר הזה ברמה אינטואיטיבית, בלי לדעת את המקורות מאיפה זה, לאן זה משתייך, שאתה חיברת ביניהם. האומנים המקצועיים, מאוד מקצועיים. הם יודעים בדיוק איפה לשים את הנקודה, ואיפה לשים את הקו, ואיפה לשים את הדגש, ואיפה לשים את הצבע המסוים, כדי שהוא יחדור לך לנשמה. והימין פשוט ויתר על כל הסיפור הזה. עכשיו, יש לנו עכשיו ערוץ. אני מנסה כל הזמן להגיע אליהם. לאט לאט נאספת קבוצה. יש להם גם כתבת תרבות. לצערי הרב, כל מה שהיא עושה, זה לא לדבר על תרבות באמת. היא מדברת על רכילות שהיא שואבת מערוצים אחרים. במקום לעבוד בצורה מאוד מאוד חזקה, לחשוף את האומנים שלנו, שמדברים עליה, שמציירים נוף, אומני נוף. גם אם הם לא מדברים לאומיות, מעצם העובדה שיהודי מצייר נוף, והוא מושך אותך אליו לראות את זה, זו כבר, בזרע הוא עובדה, השמאל בזרע, אמירה פוליטית, שאסור להראות אותה. אני אגיד לך מה, אני הייתי, אני חושב, עשרות, אולי מאות פעמים במוזיאונים בישראל, מבחירה חופשית, לא בגלל שלקחו אותי שם כקהל שבוי, ויש משהו, בטח במבנה החדש של מוזיאון תל אביב, בטח במבנה החדש של מוזיאון ישראל, המוזיאון הלאומי, איך הוא נקרא? לא בירושלים, מוזיאון ישראל. כן. יש מוזיאון הארץ. כן, הארץ. כן, אז בארץ לא הייתי הרבה שנים, אבל בטח במבנה החדש של מוזיאון ישראל ובטח במבנה החדש של מוזיאון תל אביב יש משהו שהוא מאוד מרשים. ארכיטקטורה מאוד, לא יודע, אני משתמש אתה נכנס כמו, כאילו שאתה נכנס לכנסייה. לכנסייה, למקדש, לפסגת הפסגות שמה שיש לתרבות הישראלית להציע. וכשאתה נכנס לגלריות אחרות, לא נקוב בשמם, שקשורות איכשהו באופן עקיף או לא עקיף לימין, אפילו חדר המדרגות לא נקי. תספר לי אם יש בכלל גלריות. לא, אז לא ננקוב בשם של אף אחת. אני רק אומר שנניח שאני עכשיו ארצה לקחת את הילדים שלי ולחשוף אותם לנופים לאומיים וזה, או הנה פה בבית היצירה הזאת זכיתי שהייתה תלויה במשך כמעט חצי שנה, ועוד יצירה ממש מעל המחשב, יצירה של מעל מטר. אז אם מציגים משהו בחלל לא מתאים, זה כמעט פשע, זה לא מעביר את התחושה, את הרוממות. ואני חושב שגם בכלל בתרבות היהודית, אני רוצה רגע להאשים את התרבות היהודית שהיא לא באמת אשמה, אבל שוב, יש פחד מתמונה, צלם, פיסול. הפיסול בארץ הוא כמעט לא קיים, בלי קשר רגע ימין שמאל, אין בכיכרות הערים שלנו פסלים מונומנטליים. בתל אביב יש קצת ברחבת המוזיאון או רחבת החטופים, כל ידי זיולאי. הם בדרך כלל אבסטרקטים. מאוד. אין פסלים של שום דבר. עכשיו בוא נעזור רגע פסלים, בוא נלך לעולם הציור, צילום. כמעט אנשים לא תולים תמונות בבית, אולי הם מוצאים איזה שמטה וזורקים אותו, אז רגע שזה זול ברמה היסטרית, צילום מועתק. ואנשים לא תולים. זאת אומרת, אנשים לא מבינים את החשיבות של זה. אז דוסים או חבדניקים תולים נגיד תמונה של הרבה, ודוסים תולים בית המקדש, כמו שיש לי ציור מאוד יפה בסלון. אבל מנהיגי הימין, הסיפור מנהיגי הימין. לא אנשי ימין. הסיפור הוא מנהיגים. תראה, אני כולי הערכה מאוד גדולה לאנשי שמאל בתחום הזה של התרבות. כך כל קיבוץ, הקטן ביותר, תמיד ימצא חלל בתוכו שיהווה גלריה. מבחינת הקיבוצים, גלריה בקיבוץ זה כמו בית כנסת. הם מתכנסים כל תערוכה, לפחות פעמיים בפתיחה ובשיח גלריה, כולם מתכנסים ושומעים דברים שמדברים על רוח האדם, דרך האומנות.
אני חושבת, איפה, אם נאמר, נסגרו הדלתות לאנשי ימין במוזיאונים ובשאר המקומות, איפה הם יכולים להציג? הימין אף פעם לא חשב לבנות מקום שהוא, והימין זה לא רק דתיים. יש הרבה מאוד אנשים ימנים שהם לא דתיים, שהם כן תולים יצירות אומנות בבתים שלהם. והמנהיגים, מרבית המנהיגים הימנים הם לא דתיים. נכון, נגיד דרך ינון מגל כן עשה טריביוט מאוד יפה לאותו אמן שתלוי אצלי בסלון, לאלישע כץ. כן. וכשהוא תלה את זה בבית שלו, את התמונה שלו, אז הוא ממש כתב אלישע כץ, והוא הראה את עצמו עם המסמר והפטיש, שהוא כמו שתולים מזוזה להבדיל, אז תולים עכשיו תמונה, ואני חושב שדברים כאלה זאת אומרת, מאוד חסרים, לבוא ולתת את המקום הזה, כי שוב, באמת זה משפיע, כמו עם הדוגמה עם הקריקטורה. כן, אין מרכז תרבות חילוני שמדבר לאומיות. אין מרכז תרבות כזה. שאתה יכול להגיע לראות שם תרבות, לדבר אומנות, והוא מדבר ציונות. לא ביקורת, הם קוראים לזה ביקורת על הציונות. יש לאחרונה האמת נעמן לבבי שהוא ככה האוצר שלך וזה שדאג לחיבור בינינו, אז הוא לאחרונה ממש התחיל להציג כל מיני יצירות אומנות בתוך עולם קטן. נכון. והאמת היא רציתי להראות את זה כמה דברים מתוך... תשמע, יש כל כך הרבה אומנים היום, ישנו פרץ אדיר של אומנות, של מהמגזר של הכיפות הסרוגות. ישנו בית ספר חדש לאומנות לחרדים, טוב ויפה. ישנם הרבה מאוד מקומות, אנשים מייצרים, המון אנשים מוכשרים, מייצרים יופי של יצירות. איפה הם יציגו? איפה יראו אותם? איפה ישמעו אותם? וזה הדבר שלא מבינים את החשיבות, לא מבינים בימין את החשיבות הגדולה שיש ליצירת אומנות. למשל, אחד התחומים שכן מצליחים, זה תחום השירה. יש את ישי ריבו, חנן בן ארי, שפרצו לתודעה והם עושים עבודה נפלאה. גם בנושא של, איך תקרא לזה? הנדסת תודעה. זהו, כן, הנדסת תודעה, אתה יודע, זה נחשב למשהו לא... זה נחשב כמשהו רע, כן. זה נחשב למשהו רע, אבל הם משפיעים. כי עד שהם הגיעו, כל הזמן... זה היה משהו אחר. את יכולה להסביר כאילו איך הנדסת תודעה היא לא... מחברים את התרבות היהודית לשירה, והיא פתאום חודרת לנשמות של אנשים. הם מחברים מושגים דרך השירה, שפתאום אתה שר ואתה אפילו... גם אם אתה לא מבין מה זה, זה חודר לך לנשמה. והם עושים עבודה נהדרת. אז באמת הייתי שמח לשמוע אולי דוגמאות לאיך הצד השני מקדם אומנים. אני פה בינתיים הצגתי תמונה של עומר דויטש, אומן צעיר, שמי שרואה בציור זה הבפנים של מסוק יסעור. הציור נקרא בצרה, קראת ואכלצקה, זה פסוק מתוך תהילים, וזה מתאר פרמדיקים שהם מטפלים בפצוע מחרבות ברזל. אוקיי. יש כמה דרכים לקדם אומן. קודם כל ישנם קולות קוראים. קולות קוראים של מוזיאונים, קולות קוראים של גלריות, קולות קוראים למיניהן, בכל מיני מקומות. עכשיו, האומנים מגישים את ההצעות שלהם. עכשיו, כשאני עוברת על קולות קוראים, אני מקבלת אינסוף קולות קוראים, ואני תמיד מפזרת את כל הקולות קוראים שאני מקבלת לכולם, לכל הקבוצות
גם מה שאני מוצאת באקראי, אני מפזרת את זה לכל הקבוצות שלי. למשל, יש הרבה מאוד קולות קוראים שמיועדים, למשל לקהילה הקווירית. אני מפזרת לכל הקולות קוראים. ישנם קולות קוראים שמיועדים לקהילה להט"בית, מפזרת אותם, כולם שומעים את זה, כולם קוראים, כולם רואים, הכל בסדר. לאחרונה פיזרתי, שיתפתי קול קורא של טוב ויפה, שעשו במאהל משפחות, מאהל הגבורה שיש פה בירושלים, שהזמינו אומנים לצייר על גבי ארגזי תחמושת. אתה יודע כמה כללות פשיסטית קיבלתי בקבוצה? סתימת פיות איומה, נוראה. זה דבר אחד. עכשיו, כשאתה בודק את קולות הקוראים, מרבית קולות הקוראים אינם מתאימים לציבור האמוני. מרבית הקולות קוראים אינם מתאימים. עכשיו, ברור לי שאם זו גלריה של קיבוץ, אז היא עושה מה שזה, גלריה פרטית זכותה לעשות. גלריה ציבורית, אם זה מוזיאון או משהו כזה, חייב להיות זמין לכולם. וזאת צריכה להיות מדיניות ממשלתית של משרד התרבות. זה דבר אחד, והנה אני נתקלת רק לאחרונה בקול קורא של מוזיאון תל אביב, שמדבר עם תשלום לאומן, שכר אומן וכל זה, שזה ממש מעולה, לא תמיד זה מוצאים את זה, הרבה פעמים אומנים צריכים לשלם לגלריה, ואז זה בעצם מנפה את כל האומנים שלא יכולים לעמוד בתשלום, לא רק זה, אלא זה לא שווה, לא שווה אפילו להציג שם. ואז כתוב כך, תל אביב יפו ידועה כזירת אירוע מחאה והפגנות בתחומים שונים. עוד מימיה הראשונים טרם קום המדינה, העיר מאפשרת מרחב ליברלי פלורליסטי, לחשיבה ביקורתית וסולידרית, מרחב של תיקון עבור הציבור הישראלי. הקול קורא שלהם, קיר נרחב ותערוכה מוקדש למחאות השונות בהיסטוריה של העיר, שהובילו מאבקים למען פרנסה והזכות לדיור, האקלים, המרחב והסביבה, נלחמו בגזענות, באפליה, בהדרה ובאלימות, ועסקו בסוגיות של לאום, שפה וזהות, מלחמה ושלום. הם מזמינים בעצם להציג על קיר שלם מחאה, את המחאה נגד הממשלה. פוליטית. מתי תהיה הקיר הזה יהיה מוקדש? מחאה כנגד המחאה. יש ציבור גדול שלא אוהב את המחאה. כולל בתל אביב. לעולם לא יהיה. זה דבר אחד. יש פה מוזיאון, אני זוכרת את המחאה שהייתה במוזיאון רמת גן. כן, הייתה תמונה של היטלר שם תלויה, נכון? כן, הייתה, ורצו להוריד את העבודה, נכון? כי זה פגע ברגשות הציבור היהודי, נכון? ואיזו מחאה הייתה, מוזיאון רמת גן כמה שנים היה סגור בגלל זה. אף אחד לא רצה לגעת בו, עכשיו יש שם אוצרת נהדרת. אבל הנה לך מוזיאון האסלאם בבאר שבע, לאחר התייעצות נרחבת עם מומחים לאומנות האסלאם ואנשי דת, שערך המוזיאון, הוחלט שלא להציג עבודה בתערוכה שטיחים גלגול. שמעת על זה? שהורידו עבודה במוזיאון האסלאם כי זה פוגע ברגשות מוסלמים? לא שמעת על זה. לא דיברו, לא סגרו את המוזיאון, אף אחד לא הפגין. לא עשו מזה כלום. אומנית נדחתה בשקט, בשושו, בלי שום בעיה. אין סוף, התוכנית של כאן תרבות של גואל פינטו זה בכלל, כל הזמן מדברים על תרבות, אתה הולך לשמוע תרבות, ואתה מקבל כל הזמן פוליטיקה. עכשיו, כמה זה? אז יש לך את הנושא של קולות קוראים שלא מתאימים לאומנים שהם אומנים ציוניים. יש פרסים של משרד התרבות.
בסופו של דבר משרד התרבות הוא משרד שכל כולו בנוי על חלוקת כספים. הוא לא מעצב שום דבר בתחום התרבות. לשר, לפקידים שלו, זאת אומרת הפקידים שלו בהחלט. אף אחד לא יוצר אומנות, אבל הם פטרונים. הם פטרונים. עכשיו, מי כן קובע? הוועדות למיניהם. הלקטורים. כן, היה לך לא מזמן פה במאי סרט, מוצלח מאוד. כן, רועי אורנשטיין. שכל הזמן נדחה מלקבל פרסים. כמה 15 שנה לקח לו לעשות את הסרט? הסרט של לימונים, היה איזשהו סרט לימונים אנטי-ישראלי מובהק. מיד קיבל את כל התקציבים. כן, גם זה גרושים להפיק סרט, באמת. לעומת התועלת ממנו, הרגשית ואנחנו דיברנו על מה עושה אומנות, איזו תודעה זה עשה, ומה עשה הסרט הזה עם הלימון, לעומת סרטים אחרים שלא מאפשרים להם. בוא נגיד... מי שקובע, זה ועדות חלוקת הכספים למיניהן. מי שניסתה לשנות שם דברים זה מירי רגב. ואני תמיד לחבריי השמאלנים שצוחקים עליה שהיא לא מכירה את צ'כוב, שהיא לא קראה את צ'כוב, אני אומרת, היא אמנם לא קראה את צ'כוב, אבל היא דאגה שיהיו תקציבים לפריפריה, והודות לה הוקמו הרבה מאוד קבוצות של לומדי כתיבה יוצרת בפריפריה, ושומעים יותר את הקול של הפריפריה הודות למירי רגב. אז אולי צריך גם לחשוב על זה. כן, לחלוטין. אני חושב שהמסקנה מכל השיחה הזאת, וגם מהרבה שיחות אחרות, זה שברגע שהימין ידע להקים מוסדות, אז הכל יהיה פה הרבה יותר טוב, כי בעצם בסופו של דבר יש גבול למה שבן אדם אחד יכול לעשות, ואולי להציג בבית שלו, לקחת את הילדים באופן ככה מוכוון לדברים האלה, אבל שבעצם הקמת מוסד שיש לו היסטוריה, ויש לו עוצר, ויש לו את הלקטורים ואת הארכיטקטורה הנכונה. להקים מוסד שמדבר באופן מובהק ציונות, שיוצאים מתוכו תלמידים, שיהיה בו גלריה, שיהיה בו אולם קולנוע, שיהיה בו לימודי כל האומנויות למיניהן, יוציא תלמידים, יוציא מרצים, ויוציא תארים. מאוד חשוב העניין הזה של התיעוד, של הקרדיטציה ושל המחקר שמדבר על האומנות הזאת. ברגע שזה יהיו לזה הרבה מאוד השלכות לכל הכיוונים, אבל אנחנו גם צריכים לגייס את ערוץ 14 כדי שתהיה שם תוכנית מאוד רצינית, לא רכילותית, מאוד רצינית, על אומנות רצינית, כי סך הכל אומנות, כל הסיפור הזה של התרבות הוא בעצם מעצב את האליטה, ואנחנו איפשהו נדחים, כי ברגע שיש לך את התרבות, יש לך את כל השלוחות לכל התחומים האחרים. כן, לעיצוב, לאדריכלות, לאומנות פלסטית, לוידאו. האמת היא אפילו עניין של קריקטורות, קופירייטינג והדברים היותר פשוטים האלה. לא יכול להיות שבכל הימין יש פחות או יותר את אור רייכרט וזהו, בתחום הקריקטורות. כן. לא, ישנו עוד אחד, גורדון. יש גורדון ויש צ'רקה ויש, אוקיי, אז יש עוד כמה, אבל אני חושב שבכלל התחום הזה של עיצוב הוא לא מספיק מפותח. אנחנו מודדים נגיד בית לפי מטר רבוע במקום להגיד רגע, מה עם הנוף, מה עם העיצוב, איך המעלית נראית. כן, תשמע, אני ונעמן וחני זדה כהן, אנחנו ישבנו ועשינו תוכנית, עשינו סיור מוחות, איך אנחנו מקדמים את הסיפור הזה, ודיברנו עם המון, זאת אומרת, כדי ללמוד את הנושא דיברנו עם המון אנשים, חלקם ביקשו לא להזדהות.
יש המון יוצרים שיושבים על הגדר. ברגע שיהיה להם את הדלת הפתוחה לפרסום, לפרנסה, והם יתחילו לדבר. אנחנו איפשהו, גם הם, זאת אומרת, יש לנו המון אנשים מעולים ברמות הכי גבוהות שרק אפשר. הם פשוט יושבים, כולם יושבים על הגדר, כי הם חוששים להיות במקומי. כן, דרך אגב, בצדק, זה גם מהדהד אמירה של ז'אן ז'אק רוסו, שאמר שאני מקווה שליהודים תהיה מדינה, ואז נוכל לדעת מה הם באמת חושבים, כי כל עוד הם בגלות ויש צנזורה, או יש חשש לביקורת של הממשל, אז אנחנו לא יודעים מה הם באמת אומרים. אז הצנזורה הגיעה אלינו. לחלוטין. והשתלטה עלינו, היא פשוט השתלטה עלינו. אז אני אברך אותך שתמשיכי בעשייה ללא פחד. יונה לוי גרוסמן, תודה. תודה רבה לך. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית פודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, נחכה לכם.